שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין מופלטה. המצרכים הם חצי קילו קמח, כפית שטוחה מלח, כפית סוכר, כוס וחצי מים ושמן. אופן ההכנה: אני שמה בקערת הקמח את המלח, הסוכר והמים ולשה עד לבצק אחיד. ומניחה בצד. בקערה אחרת אני שמה שמן. אני משמנת מעט את הידיים, יוצרת כדורים מהבצק ושמה אותם בתוך הקערה עם השמן. מניחה בצד לחצי שעה. אני שמה נייר אפייה על משטח העבודה, מורחת מעט שמן, לוקחת כדור מתוך קערת השמן, מניחה על נייר האפייה ושמה מעל נייר אפייה נוסף. בידיים משומנות אני מרדדת את הבצק בצורה סיבובית לעיגול גדול. אני מקלפת את נייר האפייה העליון. אני שמה סיר הפוך על הגז על אש בינונית נמוכה. משמנת את הסיר רק בפעם הראשונה. אני הופכת את הבצק על הסיר ומקלפת את נייר האפייה. בינתיים אני מרדדת כדור בצק נוסף. מניחה על הבצק שעל הסיר ומקלפת את נייר האפייה והופכת לצד השני. כך אני ממשיכה לשים בצק אחד על השני. כל פעם שאני מניחה בצק אני הופכת את הכל לצד השני.
וכשיש לי ערימה, אני מוציאה כ5-6 לצלחת, וממשיכה להכין את שאר המופלטות, עד שאני מסיימת את כל הבצק. אפשר למרוח על המופלטה מה שרוצים. דבש, מייפל, שוקולד, גבינה, מה שבא לכם. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.